אז מה קורה חברים? שי שלמה, אתם בסרטון של שי שלמה ודניאל, הוא פה, עושים מתיחה לאמא שלי, תקתק לי לאמא שלי בדלת, אז היא באה עוד כמה דקות ואנחנו מתחבאים בית שלי, תסתכלו איזה רחוק זה, טוב בואו נעבור את הדבר הזה, טוב כאילו אני אגיד לכם מה אנחנו עושים, כאילו מתחבאים לאמא שלי וזה מתיחה כזה, תקתקתי לה, אמא את יכולה לדפוק בדלת, אז אמרתי לה, אמא את יכולה לבוא רגע למטה, היא אמרה כן, אז היא אמרה עוד דקה אני באה, היא פה עכשיו, ראיתי אותה יורדת, היא לא ראתה אותנו, אז אנחנו צריכים להתחבא כמה שיותר שלא יראו אותנו. כן, בואו נתחבא כאן. אז נתחבא כאן. טוב, בואו נגדיל רגע. בואו נראה אם היא פה. אתם תראו עכשיו אם היא פה או לא. מה, היא לא פה. טוב, היא בטח הלכה לחפש אותנו. בוא נתחלם מתחת לחומה. דניאל, בוא. כן. היא אמרה לי דקה. טוב רגע, תראי להם את הדלת. אם אתם רואים אותה, את הדלת הזאת, שם הדלת שהיא אמורה לבוא, ופה אנחנו מתחבאים בו. היא באה. בוא. עולים למעלה? לא. אתה אמרת? כן? טוב, שלבו. טוב, בוא נעשה את העיקוף. טוב, יאללה, זה... בוא נלך להגיד לו שלום. אני חושבת שהלכנו. היא פה. טוב, עוצרים את הסרטון. טוב, היא הולכת להביא לנו קרטיבים ואנחנו הולכים לאיפה שהיא הולכת, מרגלים אחריה עכשיו. באמת? כן. זה קטע. עכשיו אנחנו מחכים, בואו נעשה תצפית. בוא דניאל. לא עושים תצפית. טוב, היא הלכה. דניאל? איפה הוא? דניאל! איפה הוא?
דניאל! לאן הוא הלך? דניאל, לאן הלכת? טוב, יאללה, בוא, הולכים. בשקט. טוב, פעם עבר חצייה. בוא נעלה מכאן. בוא נעלה פה. אנחנו בבניין אחר. תבינו, אנחנו הולכים עכשיו. אנחנו כן. כל התוכן היא בשבילכם. נכון. תעשו סאב ולייק. חייבים. טוב, בוא מאחורי. אנחנו הולכים מאחורי הקיוסק שלי הולכת. טוב, אתם... 12, מי זה היה? אין זה נשאר. איפה קצ'יפ? אין קיוסק. לא, היא לא פה. היא לא בבית. לך אתה משם, אני משם. אני הולך משם. מה אני? אני משם. דניאל! בקיוסק. ראיתי אותה. הנה, היא פה. היא פה. ראית אבל? אתה בא ללכת מאחורי. אפשר ללכת, ואז אם היא תבוא, אפשר ללכת. בוא נלך מאחורה. בוא, מהר. אתה רואה פה אפשר. דניאל, בוא. איפה היא? כמה זמן? לא פה, אנחנו כבר... טוב, זה לא היא. זה לא היא. עכשיו בוא ניכנס לקיוסק ונגיד לה שגלנו אחריו. יאללה? מה? בוא ניכנס לקיוסק ונגיד לה שגלנו אחריו. מה? מה נגיד לה? שגלנו אחריו.
לא, לא, לא. מאחורי הפח לך. אם היא באה חצי משם. חצי משם. הנה אחותי. הנה אחותי. היא באה. לא. ראיתי את אחותי. לא, לא, לא. אז בוא לפחות נתחבא מאחוריו. בוא נלך בשם. בוא נלך בשם. בוא. אם היא תלך, נראה שהיא תלך, אז מרגלים אחריה, הולכים אחריה בשקט. בוא, מהר. בוא מהר, דניאל. דניאל, בוא מהר. דניאל. בוא. מה אנחנו לא עושים לפני התוכן? אחותי אמרה לי שלום. מה אנחנו לא עושים לפני התוכן? בוא. מה? לך לבניין. לך לבניין. היא פה. דניאל, בוא. טוב, זה קשה. טוב, כואב לי הזרת. טוב, איפה היא? הנה. מתחבאים עכשיו. מתחבאים, רוץ. טוב, גם את מורידה. רוץ. בוא נלך. דניאל, פה, דני. פה. שם, היא יכולה לראות אותנו. הנה היא. טוב, לא משנה. ביי. הצטיים הסרטון.